הרבה. כן. אני לא מתססת. את החברה, איתי בחברה, מה לך? מה זה נהנת מלילה? כמו אני, מלנה. בטח. כשאתה שואל, כולם מכירים את הכל, יש מדריך חמש פעמים. נכון. לא, שיעור, שיעור. דיברתי עם מימי נכון. אני רק אשמעי, הכל כל כך טיפטק, כמו שצריך על השבוע. לא היה רגע דל של מזמוזציה, אין. כל היה מתוקתק, כל דקה הייתה מנוצלת עד הסוף. אז מה היא אמרה? היא אמרה, את מספרת עם מי זאת... יש ימים שהיא לא ישנה בלילות, היא אומרת לי. נכון. כל כך היא דואגת. אני רוצה להגיד לך שאני גיליתי את זה באמת.